אבל אני, מה אתם אומרים? ילדים שלנו מסתר עשה אותם עבריינים, מתעלל בהם, קושרים אותם, אפילו לא מדברים על הכאב שלהם. הבן שלי הלך בלי להגיד לי את הכאב שלו, יוסף הלך בלי להגיד לי. בבקשה, מדינת ישראל, בורא עולם, תיתן תשובה לילדים שלנו לגדל. בבקשה. תגידי, אני בסדר? את יודעת, ארבע שנים, ארבע חודש לא שתיתי, לא אכלתי. בורא עולם הציל אותי. אתם יודעים מה אני מסתערת? למה הגעתי לישראל? למה בורא עולם הציל אותי? יסלח לי בורא עולם, אני אומרת לו. למה הגעתי? למה הצלת אותי? אתם יודעים ככה, היא מתה לי אוכל, היא אומרת לי הבת. כברתיה. יוסף עלי, אני חזק, החיים שלי. אתם יודעים? יוסף לא נח. אני מבקשת, יוסף מבקש ממני, בבקשה. יוסף מבקש אותי, אמא, תעשי לי ילדים. בא בחלום שלי. אמא, את יודעת, ראית אותי רעון, הייתי זורק, לא עשיתי כלום. אמא, בבקשה, תעשי אותם. הוא לקח אותי לבית סוהר, הוא אמר לי, אמא, תעשי ילדים. יוצאתי את הילדים בבית סוהר, יוסף אומר לי, יוסף, בוא נוציא חיים שלי. הוא אומר לי, אמא, אני יש לי מקום טוב, תדאגי לילדים. נתניה, אני מבקש אותך. נשיא מדינה, אני מבקש אותך, אתה תפתח לי. אני בשם של בורא עולם, תוציא מה שיש בבית סוהר ילדים. אני מבקש אותך, נשיא מדינה. גם הלכתי, באתי, דיברתי איתך. בכיתי, אתה גם בכית. אני אמרתי לך, לא רק אני בוכה, יש הרבה אמהות בוכים. אני... יזיכו אותי בורא עולם בדרך של סודן, גם בו אני מזיכ אותי. אמהות, בבקשה, אל תוותרו לילדים שלכם. אני מבקש אתכם, תקבלו את השבת במבט לבנה. עם נרות, תתבללו לילדים שלנו. בבקשה, כל אמהות, אני מבקש אתכם. אתם יודעים, אני עברתי בחיים שלי קשה, אבל אני בשביל ילדים שלי, אמלאכן אנדך אלבדלך, אוי אמלאכן, את פותאין אנדך אמלאכן, בוזו אסלפנאון, אתרסו זמדוצ'ם, אתרסו, יאנן ברחה נרסו, למן נרסו אלן, יאנן תהי, יאנן קמתניה, יאנן שודדים. גם עכשיו מסתרה שודד אותנו, ילדים שלנו. אנחנו לא שמים לב, אוכלים, שותים. אנחנו, יאללה, בבקשה. מה קרה? אנדיך נבר נעזה מנגד, עזה ברחם. גנזב אתן נבר, גנזב על התנם. ביתאצ'ן זגרגן. אני אהול לברה, זוריה. בית סרטן. אחר אנדם תקולות ינם בית תתן. בית הלכות יאיה. אנזי הולת לבית שנברה על כדי לאצ'ו. אומר לי דמבריה. זה מדו צ'ו לידו על נהיד. אהון דמו אני אגיד בעברית. אתם יודעים. אחר יברתי את הדרך. אחרי זה חזרתי לאתיופיה, בניתי בית, התחלתי לעבוד, עבודת, בעלי התחיל לעבוד, כמו היה עובד, אחרי שנה וחצי, תודה לבורא עולם, הבאתי, הבן אשר, תודה לאל,
אני אמרתי תודה לאל, הביתי כברתי, אמרתי לו הבת עלם תמזגן, אבל האמונה שלי, הייתי במולה שלי, מה? אני אמצא אבא שלי בישראל, אני אמצא, איי הבת עלם, אח שלי, אני אמצא את אח שלי, לא מצאתי את אח שלי, לא מצאתי את אבא. אם יקיים, לקבור את הבן בלי לראות, אך יקיים. Wow.